היי ולוגים, אוהב אתכם. זהו, קליט. והסרטון הנקרא סרטון פרישה. לא, נתי, אל תעשי לנו את זה. נתי, אל תעשי לנו את זה, לא. יאללה, אנחנו הולכים למגלצ'ה! נתי באנרגיות. אנרגיות. שלום לכולם. היי. אני פה שוב עם גיא, אינסטגרם כאן למטה. אנחנו ביום מנוחה, אמרנו נעשה קצת סלטות בבריכה, נלך להתגלץ. יש שם מגלצ'ה! מגלצ'ה! אני מתרגש! תשימו סאבסקרייב. איזה גבר. ואם אתה רוצה ללמוד פרקור, אתה מתחיל מזה. או שאתה מתחיל מ... או שאתה מתחיל מזה. מה אתה אומר, אתה עושה את זה? וואלה, לא. עוד חודש אני מאמין בך, אתה תצליח. אני אצליח את זה, אני אמד אותי, אחי. עוד חודשיים הוא עושה לנו דאבל ברגים חופשי, מה אתה אומר, נתי? בדוק, בדוק, אני מאמין בך. יאללה, אתם הולכים לעלות. אנחנו יכולים לעלות! טם טם טרם, טם טם טרם. טם טרם, טם. נראה לי מפה מתגלשים, לא? לא, לא נראה לי, נראה לי משם. מה המצב, גבר? מה המצב, אנשים? מה המצב? אתה אגיד שלום ליוטיוב? שלום! מי ראשון? אני ואתה, אבן יאות. עד אחד. אבל נתי, זה חשוב! לא נראה! אני פורש ממגלצ'ות לסלטו. בלעתי מים. בוא נלך למגלצ'ה שמה. רגע, בוא נצא, איפה אפשר לצאת מבו? זה ממש כיף. אפשר לעבור בבקשה? תודה רבה. וגם בוא. בוא נה, הוא צ'יטר, מה הוא עשה? תגיד לי מה, אתה צ'יטר? אתה צ'יטר ממש כיף? אני פרקוריסט. וואלה. תשמע אחי, זה היה מטורף, אני לא חשבתי שזה יהיה כזה מטורף. זה מביא אחלה שפריט, זה מעיף אותך. אחלה גבר אתה, תודה רבה. אח שלי אתה. בום! What the fuck! עשינו את זה! בום! זה נראה לי כיף על הבטן. יאללה, תן. לא, נראה לי שאני מוכן. אתה מוכן, יאללה. משימה קשה מדי. אתה מוגע עוד לא. נראה, לא עברתי מספיק קורסים בשביל זה. כן, לא הייתי בחוג מגלצ'ות, אתה מבין? לא, לא. יאללה, רוץ, רוץ, רוץ. איזה שמנמנש. בוא, ככה אמורים לה. זה לא עושים. זה לא דוגמה. זה לא דוגמה. טוב, יאללה, על הבטן. עד השני, ובאם, באם, באם. וואי, איזה כיף, בא לי שוב. חברים. יואו, התפחלצת. הולכים לעשות את זה בווריאציות שונות. עכשיו אנחנו הולכים להתגלגל על זה כמו נחשים. יאללה. Let's go, buddy. ניתן לראות את נתי מחכה בתור. אומרים שלום לבלוג. היי בלוג. למה אתה רחוק ממני? כי אני לא אוהב אותך יותר. יאללה, את רוצה להחליף את נתי פרקור כבלוגרית ביוטיוב? כן. יאללה, אז תתחיל לעשות פרקור. יאללה, מעכשיו זה... איך קוראים לך? אלינור. עכשיו זה אלינור פרקור, קדימה. אלינור פרקור ביוטיוב. לא רוצה אני. אני עכשיו עושה מה שאתה. זהו, התפטרה. רגע, מה התחביב שלך שאני אפרוש אליו? לשחק בטלפון. לשחק בטלפון, זה התפקיד החדש שלי. ביי ולוגים, אוהב אתכם. זהו, קליט. והסרטון הנקרא סרטון פרישה. לא, נתי, אל תעשי לנו את זה. נתי, אל תעשי לנו את זה, לא. טוב, בסדר, סליחה, אני לא אעשה את זה, נו, לא, לא, אוקיי, אוקיי. וואי, נפלתי. אתה בוץ, אתה איש הבוץ. מה זה אכפת לי אם אני כבר בוץ, אני כבר אהיה איש הדשא על הדרך. יאללה. תעבור ותן בראש. וואו! אז נינג'ה או לא נינג'ה?
הוכחנו לה את זה, ומעכשיו היא לא אומרת אפשר, היא אומרת מטבוחה, אני החלטתי. מה נשאר? כשאני אומרת לך מטבוחה? יאללה. מטבוחה. מטבוחה. תדחוף עם הרגליים, כמה קירות. מה המצב? עולה לערוץ שלך למרות שאף פעם לא ראיתי אותך. אז תראי אותו. תצליחו בערוץ. תודה רבה. יש, איזה בחור תותח. יאללה, תראי, נתי פרקור, אני בדרך ל-100,000 סאבים. בוא נשב קצת, ננוח, נרגע אחי. בוא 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 פאק. לא נורא, לא משנה. אתה עושה? אחי, קבל את הסטפרים. וואו, וואו. אז מצאנו פה אתגר כמו אתגר הנינג'ה. יש לנו פה הרבה צעדים לעשות. נראה אם נצליח להגיע עד הסוף. אני רוצה... הילדים נותנים פה בראש, אני רואה. הגלשה זה המכשול הבא, זה לטפס אותה אחרי זה. וואי, הלוואי. בטח, בכיף. אני עושה את זה בחמש שניות. וואלה, אני רוצה לראות אחר כך, אני אצלם אותך לבלוג. שריון! יאללה, תני בראש, תהיי לפניי. גם את לפניי, יאללה. שלום. אני ג'נטלמן היום, ג'נטלמנתי. רגע, לא צילמתי, אופה. יאללה, תני בראש. כן, הנפילות זה הכי חשוב. אופה, יאללה, אני רץ. וואו, אני שומר, תשמע, נפלתי רק כי אמרת לי לא ליפול. זה היה בכוונה. שלום, אנחנו קוראים מיינקראפט גבר 38. אחלה ערוץ. נא לעקוב. תודה. אל תעקבו. בשביל האמא הנחמדה. יאללה. ביי להתראות. ביי ביי. אוו שיט. אהבתם? כן. מדהים. טוב נתי, עוד בורג, עוד סלטה, עוד סלטה, עוד, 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 עוד. כן. אתה יודע מה הכי מפחיד עם השיער שלי? תזוזו כולם, תזוזו, אני עושה... כן. שפריץ עם השיער. אוח, הוא מצליף בי. אוח, הוא מצליף בי. שלום ליוטיוב. שלום, יוטיוב אומר לך שלום בחזרה. אני אצלם אתכם, בואו. יאללה, תנו. יאללה, תנו תמונה. הצלמת, אתה תחית. לא יפגע. וואו, עוד שנייה החלקת. חלק יותר מהמגלצ'ה. היא התותחית שעשתה את המגלצ'ה מקודם. אנחנו הולכים להירגע קצת בג'קוזי אחרי כל המגלצ'ות. אתה מוכן קצת לרגוע? כן, אני רוצה לנוח. בוא נעבור, אבל ניקח את הדברים שלנו. וואבה! כן! אני רואה הרבה סרטונים שלך. איזה כיף! עכשיו אתה גם בסרטון שלי. יאיי! יש לך משהו להגיד? תרשמו לערוץ ותנו לייק. איזה גבר, תודה רבה. טוב לראות אותך. טוב לראות אותך, נתי. טוב לראות אותך. אז הוא טוען שהתחפושת שלי ב-BFF לא דומה לאססין קריד. מה יש לך להגיד בנושא? שזה לא דומה וזה של בנות. זה לא של בנות, זה תחפושת יפה, הרגשתי גיבור על זה, הביא לי כוחות לעשות את הפרקור. אבל שמת חצאית. אבל אם לא הייתי שם את התחפושת של וונדר וומן, לא הייתי מצליח לעשות סלטות ולטפס גם על הגב. אבל למה וונדר וומן? למה לא בטמן אולי? בטמן כי לא היה לי, זו התחפושת היחידה שהיה לי. זה או זה או טוויטי, מה עדיף? זה גם קטן עליך. מה עדיף, טוויטי? כן. לא, לשני. וואי, אתה עדיין תקוע על זה? אני יכול לתת לך עוד תחפושת? נו. אסאסי קרינג'. אסאסי קרינג'. תכתבו בתגובות, נועה קירל או מרגי, לא יודע למה הוא שואל את זה, אבל אנחנו שואלים את זה. תעשה את אתגר הקן בשאלה אחת, האם אתה הולך לג'קוזי?
כן. לא. קודם אני הולך לשירותים, למלא מים, ואז לג'קוזי. יש שם ברזייה, כן. איפה המצלמה שלי? וואי, נכנסתי. יש לי שאלה, זה עולה ליוטיוב? אולי אם אני אראה את זה לנכון, אם זה יהיה מגניב. אתה חייב לעלות את זה. אז אם תעשה דברים מצחיקים, אני מעלה את זה. אוקיי, מי שלא עוקב מפתיד. איזה גבר! נכון! נתי פרקו! יאללה ג'קוזי! ג'קוזי! איזה תותחית! תן לנו גם! לא, הוא זרק את הסוכריה שלו. כולם להירשם לערוץ של נתי פרקור! הופה! וואי, אתה בסדר? גיבור! כולם להירשם לערוץ של נתי פרקור! יאללה חברים, טוב לראות אתכם. ביי, תותח. רגע, הופה. תן כיף, פאום!